רובנו לא תמיד מקשרים בין הכאב שאנחנו חווים בזוגיות לבין הילדה או הילד שהיינו פעם. אבל האמת היא שדווקא במערכות יחסים קרובות עולים וצפים המקומות הכי פגיעים בתוכנו. פחד שלא יאהבו אותנו באמת, החשש להינטש, להידחות, לא להיות מספיק, כל אלו דברים שלא התחילו לא היום ולא אתמול, הם נולדו הרבה לפני. החדשות הטובות, דווקא בתוך זוגיות יש לנו הזדמנות לריפוי עמוק, כאשר אנחנו לומדים להיות נוכחים עם עצמנו, להיות קשובים לרצונות והצרכים שלנו, לשים לב לכל מיני דפוסים שחוזרים ואולי לבחור אחרת. כאשר יש מישהו או מישהי שמוכנים ללכת איתנו דרך, להישאר, להקשיב, לראות את הצרכים שלנו ואותנו, משהו בנו בפצעי הילדות שלנו יכול להתרכך. גם אם העבר לימד אותנו שאהבה היא דבר כואב, שאי אפשר לסמוך על אף אחד, שאינטימיות זה דבר מסוכן ומפחיד. יש לנו יכולת לשנות את הניגון הזה שרץ במוח ובלב שלנו, ולהכניס יותר ויותר אהבה לחיינו. כי באהבה יש כוח מרפא ומחבק גם לאותו ילד או ילדה שיש בתוכנו.